היי, אני אורן עמדר, מנחת תהליכי מעבר לאורח חיים בריא. אני אכין נטריות קוסמת וירוקים מוקפצים. מרתיחים מים בסיר. מוסיפים רבע כפית מלח. מוסיפים נטריות קוסמת, כ-80 גרם, זאת בערך הכמות. מערבבים מעט ומבשלים במשך כ-6 דקות על אש בינונית. עכשיו נקפיץ. יוצקים 2 כפות שמן זית, חותכים 4 שיני שום לחצאים ואז לפרוסות ומוסיפים. מגרדים אצבע קטנה של שורש כורכום ומתגנים כ-2-3 דקות עד שהשום מזהיב. האש הגבוהה נשארת איתנו עד סוף התהליך. חותכים 10 עגבניות שרי לחצאים ומוסיפים רבע כפית מלח. מתגנים כ-2 דקות. חותכים לקוביות חבילת טופו של 300 גרם ומוסיפים. חותכים גם כמה רצועות מפלפל חריף. ומתגנת עוד 2 דקות. עכשיו נוסיף את הירוקים. ניקח משהו כמו 10 עלי קייל, תלוי בגודל. נוסיף למחבת. אותו דבר לגבי עלי המנגולד, משהו כמו 6 עלים בינוניים. מוסיפים רעננות וחיות למנה שלנו. ומתגנים במשך דקה עם הטופו והעגבניות. לא יותר מדי, כי אחרת הם מאבדים את הצבע ואת הרעננות שלהם. לטריות המבושלות יוצקים 1.5 קפות שמן זית ומערבבים בעדינות. מוסיפים את התוכן המוקפץ, מפזרים קצת עלי בזיליקום טריים לקישוט, וזה מוכן. בתיאבון.